שלום לכם, תודה שחזרתם אליי. היום אנחנו נלמד לעשות חשבונות עם המטריצות שלמדנו בשיעור הקודם. אז בואו נתחיל. בואו נראה איזה פעולות חשבון אנחנו מכירים כשאנחנו עושים במספרים, ונבדוק לרגע איזה פעולות יהיו לנו ואיזה פעולות לא יהיו לנו. פעולה ראשונה, חיבור, יהיה. פעולה שנייה, חיסור, יהיה. כפל, יהיה. חילוק, ממש לא. אנחנו לא מחלקים במטריצות, תזכרו את זה, זו טעות נפוצה. לא מחלקים במטריצות. אבל תחשבו רגע, מה שקול לחילוק? במקום לחלק, יש כפל בהופכי. לחלק בשבע זה לכפול בהופכי של שבע. במספרים, ההופכי של שבע זה אחד לחלק לשבע. במטריצות, יהיה לנו הופכי, זה יופיע בהמשך. אבל אנחנו לא נחלק, אנחנו נכפול בהופכי. אבל זה, יש עוד זמן עד שנגיע לשם. בואו נראה איזה עוד פעולות יש. חזקה, יהיה לנו. שורש, נראה מפתיע, אבל גם את זה יהיה לנו. רק מה? צריכים לחכות לסוף הקורס בשביל להצליח להוציא שורש ממטריצה. אני אראה לכם את זה, מאוד נחמד. זהו, אלה הפעולות, ויש עוד כמה פעולות שאופייניות רק למטריצות. כשנגיע לפעולות האלה, זה יהיה ממש עוד מעט, אתם תראו למה אין לנו כאלה במספרים. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון שאנחנו רוצים להגדיר זה שוויון. תזכרו שאנחנו למדנו כאן מבנה מתמטי חדש, אישות מתמטית חדשה. אנחנו צריכים לדעת מתי הראשונה שווה לשנייה. צריכים להגדיר את זה, כדי שכשאנחנו נגיד שמטריצה A שווה למטריצה B, כולנו נבין למה אנחנו מתכוונים, כי זה משהו חדש, לא היה לנו את זה לפני זה. אז בואו נגדיר שוויון בין מטריצות. A ו-B שתי מטריצות, נאמר כי A ו-B שוות ונסמן A שווה ל-B, אותו סימון שאנחנו מכירים, משתמשים גם במטריצות, אם דבר ראשון, אנחנו רוצים ששתיהן יהיו מאותו סדר, הם עליהן. לזה אנחנו נקרא בקיצור שוויון סדרים. כי כשנרצה להוכיח, נצטרך גם להוכיח שוויון סדרים. אז נקרא לזה ככה בפשטות. דבר שני שנרצה, כל האיברים יהיו שווים בהתאמה. כלומר, כל AIJ במטריצה A יהיה שווה לכל BIJ במטריצה B. לכל I, כל האינדקסים שניקח, האיברים בהתאמה יהיו שווים. לזה אנחנו קוראים שוויון איברים. בואו נראה רגע דוגמה. אני מסתכלת על המטריצה A ואני מסתכלת על המטריצה B. למה אנחנו דורשים שוויון סדרים? תסתכלו. A11 שווה ל-B11, A12 שווה ל-B12, A21 שווה ל-B21, ו-A22 שווה ל-B22. כל AIJ שווה ל-BIJ המתאים. אבל רגע. יש לי פה שני איברים שאין להם בן זוג. אנחנו לא רוצים לקרוא למטריצות כאלה שוות, כי אם הייתי מתחילה במקרה לבחור אחד מ-B ולחפש את השווה לו ב-A, הייתי מוצאת שני איברים שאין להם שווה. הייתי מסיימת של-B1,3 אין A1,3 מתאים, אבל ב-A'ים כן הצלחתי לעבור על כל המספרים. לכן, כדי שלא נצטרך להתעסק עם הדברים האלה, אך המטריצות חייבות להיות מאותו הסדר. ולכן, רק המקרה... ה-A הזו 1, 2, 3, 4 וה-B 1, 2, 3, 4, רק שהם אותו סדר, ואותם איברים, רק אז אנחנו אומרים שהמטריצות שוות. עכשיו נעבור להגדרת החיבור. A ו-B צריכות להיות מאותו סדר, M על N. אנחנו נגדיר את המטריצה A ועוד B, שימו לב מה אמרתי, המטריצה A ועוד B, כלומר כשנחבר מטריצה A עם מטריצה B, מה נקבל? מטריצה, ככה כתבנו. המטריצה A ועוד B להיות מה? המטריצה מתקבלת על ידי חיבור איבר איבר בהתאמה. כמובן שבשביל זה צריך שהמטריצות יהיו מאותו סדר. לכל איבר ב-A יהיה את המתאים לו ב-B ונחבר אותם. בואו נכתוב את זה בכתיבה מתמטית. A ועוד B זו המטריצה החדשה. במקום ה-IJ, מי יושב שם? A על ועוד B האיבר המתאים במטריצה A ועוד האיבר המתאים במטריצה B. ואת זה אנחנו עושים עבור כל ij כמובן שאז התוצאה תהיה מטריצה מסדר M על N, והאיברים נמצאים באותה קבוצה, בתנאי שזה שדה כמובן, כי אם זה שדה, חיברנו איברים בשדה ולא ברחנו מהקבוצה. זו הסיבה שאנחנו לרוב בוחרים את הקבוצה שממנה לקוחים האיברים להיות שדה, כדי שיהיה לנו סגירות ויהיה לנו שקט תעשייתי לעבוד. הנה דוגמה, A מטריצה 2 על 3, B גם היא מטריצה 2 על 3. ב-A המספרים שלה, ב-B המספרים שלה, מה זה A ועוד B? תהיה גם מטריצה 2 על 3. איך מקבלים אותה? תחברו איבר איבר בהתאמה. הנה, 1 ועוד 1, 0 ועוד 2, מינוס 3 ועוד 4 וכן הלאה. מה יוצא בסוף? 2, 2, 1, 7, 13, 8. מטריצה חדשה מסדר 2 על 3. מה עכשיו מגדירים אחרי חיבור? מה הכי טבעי להגדיר? נכון, חיסור. אנחנו לא נכתוב את הכל מחדש, אנחנו פשוט נריץ את זה על אותה הגדרה. אם אנחנו רוצים לעשות חיסור, אנחנו מסמנים את זה A פחות B, במקום לחבר איבר איבר, נחסר איבר איבר, במקום לעשות A ועוד B נעשה A פחות B, A i j פחות B i j, גם כאן המטריצה עדיין, למרות שחיסרנו, נקבל מטריצה מסדר M על N. בואו נראה את הדוגמה. לקחתי את אותן שתי מטריצות, רק שהפעם אני מחסרת ביניהן. אני מקווה שאתם צריכים לראות את המינוס הצהוב שיושב לו שם. הנה מה יוצא, 1 פחות 1, 0 פחות 2, מינוס 3, מינוס 4 וכן הלאה, פשוט מחסרים את האיברים. מה יוצא בסוף? 0 מינוס 2, מינוס 7, 1, 5, מינוס 10. חיסרנו שתי מטריצות. עכשיו מגיעה פעולה שבמספרים אתם לא מכירים. כפל בסקלר, זוכרים מה זה סקלר? זה מספר. לוקחים מטריצה וכופלים בסקלר. לוקחים מטריצה וכופלים במספר. מה משול לזה במספרים? לקחת מספר ולכפול במספר. במילים אחרות, כפל רגיל. לכן אנחנו לא אומרים כפל בסקלר. אבל במטריצות כן, כי מטריצה זה לא מספר. אז הנה יש לי מטריצה A מסדר M על N ויש לי אלפא סקלר. שימו לב, האיברים במטריצה A נמצאים בקבוצה F. שוב, מרגע זה ואילך אני אגיד שדה, למרות שכמו שאמרנו, לא חובה. האיברים ב-A נמצאים בשדה F. לכן הסקלר שלי גם הוא לקוח מהשדה F. נגדיר את המטריצה Alpha כפול A, סקלר כפול המטריצה, להיות המטריצה המתקבלת על ידי הכפלת כל איבר של A בסקלר Alpha. איך לוקחים מטריצה וכופלים בסקלר? אנחנו פשוט כופלים כל איבר בתוך המטריצה בסקלר. איך כותבים את זה מתמטית? Alpha כפול A, זו המטריצה החדשה. במקום ה-IJ, מי יושב שם? אלפא הסקלר כפול. האיבר שיושב במטריצה A במקום ה-IJ, כי כפלנו כל איבר באלפא. ואת זה אנחנו עושים לכל IJ. כמובן שהתוצאה אלפא כפול A תהיה שייכת למטריצות M על N. סדר המטריצה נשאר אותו דבר. זה נראה לכם מאוד טבעי שסדר המטריצה לא משתנה? חכו, חכו, יש לנו עוד הפתעות. טוב, אז הנה, 7 כפול 1, 0, מינוס 3, 4, 9, מינוס 1. אנחנו פשוט נכפול כל איבר במטריצה ב-7, ונקבל 7 כפול 1, 7 כפול 0 וכן הלאה. אתם בטוח יודעים לעשות את החשבון, יוצא 7, 0, מינוס 21, 28, 63, ומינוס 7. עכשיו אנחנו עושים פעולה נוספת שאנחנו לא מכירים במספרים, זה נקרא שחלוף. תכף שנבין מה זה לשחלף. נוכל גם להבין למה אין לנו שחלוף של מספרים. A מטריצה מסדר M על F, עם איברים כמובן בשדה F. נגדיר את המטריצה המשוכלפת של A להיות המטריצה, שמתקבלת מ-A על ידי כתיבת כל שורה שלה כעמודה בהתאמה. שורה ראשונה של A תהיה עמודה ראשונה של A,T. שורה שנייה של A, עמודה שנייה של A,T. אנחנו מסמנים A עם T קטן למעלה, או A עם T גדול למעלה. מאיפה מגיע T? שחלוף, באנגלית אומרים, טרנספוז. טרנספוז מתחיל באות T, ולכן אנחנו מסמנים את זה עם האות T. זה הסימון שאני אבחר, A עם T קטן, למרות שהרבה מאוד מקרים דווקא בוחרים את ה-T הגדול. אני אוהבת T קטן, ככה התרגלתי. שימו לב, אם אני מסתכלת במטריצה a,t, מי יושב במקום ה-i,j? אנחנו אוהבים לסמן את זה a, t קטן, ה-t הזה הקטן במספר לא אומר שחלוף, רק אומר שזה מגיע מהמטריצה a,t, במקום ה-i,j. אפשרות אחרת לסמן זה לשים פשוט את המטריצה עם אינדקסים, אבל תסתכלו. אם במטריצה a,t, יש לי איבר i,j, מאיפה הוא מגיע האיבר הזה? הרי אנחנו לקחנו שורה והפכנו לעמודה, ולכן מי שיושב במשוחלפת במקום ה-IJ זה האיבר שבמקור יושב במטריץ ה A, אבל בשורה J עמודה I, כי החלפנו תפקידים בין שורות לעמודות, ולכן גם באינדקסים, מי שהיה אינדקס שורה ואינדקס עמודה, זה מתחלף. A, T, I, J זה אותו דבר. כמו מי שיושב במטריצה המקורית A, אבל במקום ה i ואת זה אנחנו יכולים לסמן, ראינו סימון אחר, מטריצה גדולה עם אינדקס, A קטן, עם אותו אינדקס. עכשיו תסתכלו מה קרה כאן. למעשה, אם יש לי את ה-T כאן, איבר במקום מסוים, מותר לי למחוק את T. מחקתי T, אין יותר T. מה המחיר של למחוק את T? להפוך את סדר האינדקסים. a, t, 3, 4 זה a, 4, 3. מותר למחוק את t ולהחליף אינדקסים או לשים את t ולהחליף אינדקסים. אנחנו עוד נשתמש בזה בהמשך. בואו נראה דוגמה. הנה המטריצה A, 1, 0, מינוס 3, 4, 9, מינוס 1. זו מטריצה מסדר 2 על 3. לכן המשוחלפת שלה, מאחר שהשורות והעמודות מחליפים תפקיד, המשוחלפת תהיה מסדר 3 על 2. איך זה מתקבל? בבקשה. ניקח את, העמוד, את השורה 1, 0, מינוס 3, ונכתוב בתור זו השורה הראשונה, נכתוב אותה כעמודה ראשונה. בבקשה. 1, 0, מינוס 3. אותו דבר נעשה עם השורה השנייה, 4, 9, מינוס 1 הופך להיות העמודה 4, 9, מינוס 1. אני מאמינה שכבר הבנתם את הפרינציפ, אז פשוט נכתוב 4, 9, מינוס 1. זהו, סיימנו עם הפעולות הבסיסיות. תגידו לי, איפה הכפל נעלם? חכו, הכפל טיפה יותר מסובך. אנחנו נראה את זה בשיעור הבא. תודה רבה.